להשתחרר מהכבלים. אני רוצה לשתף אותך, אני בבית מאוד אוהב לצפות בתכנים מהמחשב, גם לגלוש, לקרוא מיילים, אבל גם לראות את התוכנית שלך, את החדשות ועוד תכנים דרך המחשב. אלא שזה מחייב אותי לחבר את המחשב לטלוויזיה בכבלים שעוברים בסלון ומאוד מאוד מרגיזים את בת זוגי. אבל עכשיו מסתבר שיש פתרון, המכשיר הזה, הקטן, יתחיל להיות מופץ בארץ החל ממחר. החלק הזה מתחבר לטלוויזיה, את החלק הזה אני מחבר למחשב. Easy view. ומה שזה מאפשר זה פשוט לראות את התכנים על המסך. והנה אתה רואה את גוגל, אני עובר עכשיו ליוטיוב ומחפש לראות האם ישנם קטעי פספוסים של עודד בן עמי ביוטיוב. אין. אוקיי, בוא נראה, דווקא נראה לי שיש פה משהו. בוא נראה אם זה עובד. בוא נראה. מי לא זוכר את השיר הנפלא של חיה שנהב ויוני רכטר לאוטובוס נכנסת, גברת עם סלים, ראיתי שאתה גם שר. מי שקונה את זה מקבל חינם גם את הפספוס הזה. מקבל את זה ואת כל שאר הדברים שיש באינטרנט. זה נפלא הדבר הזה. לגמרי. בעיקר המכשיר. מכשיר נהדר, ועכשיו...